אנחנו היום מקדישים את השיעור לעילוי נשמתה של מרים בת רחל, סבתא של אחד ממשתתפי השיעור שכעת לא נמצא, ביקש להקדיש את השיעור לעילוי נשמתה. כמו כן אנחנו מקדישים את השיעור לעילוי נשמתו של הרב שבתאי בן הרב אברהם, האלתר זיידה שלי, שהיום היה בעשרה בטבת יום פטירתו, 60 שנה לפטירתו, עשרה בטבת תשי"ח. וגם אנחנו מקדישים את השיעור לרפואת אלעד בן רחל, שהוא אברך יקר מירושלים שנפצע מוצאי שבת בפיצוץ בלון גז, והוא נמצא בבית חולים שערי צדק. הקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, וגם לרפואת המאבטח אשר בן, מישהו יודע? אשר בן שרה, תוך שער חולי עמו ישראל. בפתח הדברים נמצא איתנו כאן ידידינו היקר רבי אליהו גרוסבוים, שהוא בדרך כלל מכין לנו את הצ'ונג בכל שבוע. זאת ההזדמנות לומר לו יישר כוח ותודה רבה. רבי אליהו היקר, שבאמת בשעות לא שעות תורח ועמל ומקלף תפוחי אדמה ומארגן את כל המוצרים והמצרכים ומגיע לכאן, נשים את זה על הפלטה עם שעון שבת והתקע בשקע. והשבוע צבא ההגנה לישראל לא שחרר אותו מספיק בזמן כדי שהוא יוכל להכין את הצ'ונט. אז בניומין היקר שלנו עזר חלצה וקילף תפוחי אדמה, ואימא שלו הכינה כתחלופה את הצ'ונט השבוע, אז יישר כוח לבנימין שקילף שקית שלמה של תפוחי אדמה. טוב. טוב, אנחנו נפגשים אחרי שבועיים של הפסקה. איך הרב קצין אמר במסגרת אחרת, אחרי חנוכה, אחרי שקיימנו בהידור את המצווה של להשכיחם תורתך, אז אנחנו חוזרים אל השגרה בשיעורים הקבועים שלנו פה ביום חמישי בערב. וכידוע, בדרך כלל אנחנו מנסים לקשר את השיעור לפרשת השבוע או לחג שמתקרב. אז באמת שהשיעור היום הוא בעיקרון לא קשור לפרשת השבוע. זה איזשהו נושא שבחרתי שרציתי ללמוד אותו, וכשאני צריך למסור שיעור על הנושא הזה אז זה מחייב אותי ללמוד. אני לא יכול לעשות לעצמי הנחות. אז אמרתי דרך בחירת הנושא אני אהיה מחויב ללמוד את זה כמו שצריך, אבל אם בכל זאת מתעקשים אפשר למצוא את הקשר לפרשת השבוע. כי הרי בפרשת השבוע האחים אחרי פטירתו של יעקב חוששים שעכשיו יוסף יתנקם בהם, אז הם מבקשים ממנו ואתה נא ואתה סנה לפשע אחיך. הם דואגים, כמו שעשיו אמר, יקרבו ימי אבל אבי והרגה את יעקב אחי. אז הם חששו שעד עכשיו האחים לא התנקמו ביוסף בגלל שאבא בחיים, אבל עכשיו שאבא נפטר אז אולי עכשיו הם ינצלו את ההזדמנות, הוא ינצל את ההזדמנות להתנקם בהם, ויש לו את היכולת, הרי הוא המשנה למלך מצרים והם נתינים במצרים, ויש לו את היכולת להתנקם. אז יוסף מרגיע אותם ואומר, אל תדאגו, אתם חשבתם עליי רעה, אבל אלוקים חשבה לטובה למען נסוק היום הזה להחיות עם רב. אל תדאגו, אתם אמנם חשבתם עליי רעה, אבל בסופו של דבר התגלגל הדבר לטובה, שבזכות זה שזרקתם אותי לבור ומכרתם אותי לישמעאלים, אז אני הגעתי למצרים ונהייתי משנה למלך ופתרתי למלך את החלומות והכנתי מחסנים לשעת חירום, ועכשיו אני יכול לזון אתכם ולכלכל אתכם
בתקופת הרעב כל בית ישראל 70 נפש ירדו למצרים, נמצאים בארץ גושן, יש שם קהילה, יש שם ישיבת גושן, ומי יזון אתכם בשנות הרעב? אני, ואני פה שר האוצר במדינה הזאת. אז בסופו של דבר אלוקים חשבה לטובה. מזכיר קצת את הכהן הגדול, שהוא חרש אז בעצם הוא בא ואומר, אתם, ככה אני מחפש את הקשר לפרשת השבוע, אתם חשבתם X, אבל הקדוש ברוך הוא חשב Y, ואני הולך, אני שומע למה לא מסתכל על מה שאתם חשבתם, אני מסתכל על מה שהקדוש ברוך הוא חשב. זה הזכיר לי את הסברה שהגמרא אומרת לגבי הסברה המפורסמת, שהגמרא במסכת קידושין אומרת, למה אין, הגמרא גם במסכת בבא מציע, למה אין שליח לדבר עבירה? כי דברי הרב, דברי התלמיד, דברי מי שומעים. מיד אנחנו נסביר את זה. אבל זה המשפט המפורסם שהגמרא אומרת, ועל המשפט הזה נשתברו קולמוסים רבים. דברי הרב, דברי התלמיד, דברי מי שומעים. אז אותו דבר בא, יוסף ואומר, אתם חשבתם לרעה, אבל הקדוש ברוך הוא חשב לטובה, אני מקשיב למחשבות של הקדוש ברוך הוא, הולך אחר המחשבות של הקדוש ברוך הוא, שומע לדברי הרב, לא שומע לדברי התלמיד. במאמר המוסגר, יש פה בפרשה, מי שירצה להסתכל, להוסיף ולעיין, יראה שבפרשה יהיה באור החיים הקדוש על הפסוק הזה, אומר האור החיים, הוא כאילו נכנס לתוך הדברים שיוסף אמר, אלוקים חשבה לטובה, והרי זה, הרי זה דומה למי שמתכוון להשקות את חברו כוס התרעלה, ועלה בידו כוס יין, שאינו חייב כלום, ופטור אף מדיני שמיים. אני חושב שפחות או יותר דייקתי כמעט מילה במילה בלשונו של האור החיים הקדוש. זאת אומרת, הוא בא ואומר להם, אתם חשבתם לרע, זה נכון, כן? אתם חשבתם לזרוק אותי לבור וזה, אבל זה דומה למי שמתכוון להשקות את חברו כוס מוות, ועלה בידו כוס יין, שהולכים אחר התוצאה ולא אחר המחשבה, ומכיוון שהתוצאה הייתה תוצאה טובה, אז הוא פטור ונקי אפילו מדיני שמיים, אז אין לי שום תלונה אליכם. המחשבה הייתה מחשבה לא טובה, אבל התוצאה הייתה תוצאה טובה, והולכים אחר התוצאה. וכולם, כל מי שלקח עת ביד וכתב על דברי האור החיים הקדוש הללו, כולם הקשו את הקושייה. הרי הגמרא בסוף מסכת קידושין אומרת בפירוש ההפך. הגמרא אומרת שרבי עקיבא, כשהיה מגיע לפסוק שכתוב בפרשת נשוא, אישה אפרם והשם יסלח לה, זאת אומרת, מדובר באישה שנדרה נדר, ובעלה, אישה, עם דגש ב-A, בעלה, הפר לה את הנדר ביום שומו, אז השם יסלח לה. אז שואלת הגמרא, יסלח לה על מה? מה? היא לא עברה לנדר, כי בעלה הפר לה את הנדר. אומרת הגמרא, מדובר באישה שלא ידעה שבעלה הפר לה את הנדר. והיא חשבה שהיא באמת נזירה. והיא הלכה ושתתה כוס יין על דעת לעבור על הנדר. אבל בסופו של דבר התברר שהיא לא עברה על הנדר, כי בעלה הפר לה את הנדר. עליה נאמר שהשם יסלח לה, היא צריכה סליחה וכפרה, על כך שהיא במחשבה שלה, התוצאה הייתה תוצאה טובה. אבל במחשבה היא, לא, היא חשבה שהיא עוברת עבירה. אז אמנם היא לא תהיה חייבת מלכות, כי היא לא, היא לא נזירה בכלל, הנדר לא חל, לא תפס, אבל היא צריכה סליחה וכפרה. ולכן הגמרא אומרת שמי שמתכוון לאכול בשר חזיר ועלה בידו בשר טלה, צריך סליחה וכפרה. כך אומרת הגמרא. וזה מימרה של הגמרא. מימרה מוסכמת, אין עליה חולק, ורבי עקיבא היה בוכה. למה רבי עקיבא היה בוכה שהוא היה מגיע לפסוק הזה? ומה מי שמתכוון לאכול בשר חזיר ועלה בידו בשר טלה, צריך סליחה וכפרה? מי שמתכוון לעשות דבר איסור, ועלה בידו דבר איסור, אוהו, על אחת, היה בוחר רבי עקיבא שמגיע לפסוק הזה. אז אם כן, איך האור החיים הקדוש אומר לנו שמי שמתכוון להשקות את חברו כוס מוות
ועלה בידו כוס יין שהוא נקי לגמרי ופטור אף מדיני שמיים. לא נכון, הוא צריך סליחה וכפרה לפי מה שאומרת הגמרא. האור החיים בפירוש מביא את הדוגמה של הגמרא ואומר אחרת מהגמרא. מה, לא למד את הגמרא בסוף מסכת קידושין? ודאי שהוא למד. אז זה קושייה לאור החיים הקדוש שהרבה כותבים עליה ומפלפלים בה, וכל מיני תירוצים נאמרו בה בכל מיני כיוונים. זה נושא לשיעור אחר, נתכוון לאכול בשר חזיר ועלה בידו בשר טלה. אגב, הרבה שואלים, הרי ידוע שמחשבה רעה, הקדוש ברוך הוא לא מצרפה למעשה. הקדוש ברוך הוא לא מעניש על מחשבה רעה. אז למה מי שהתכוון לאכול בשר חזיר ועלה בידו בשר טלה, הוא צריך סליחה וכפרה עונש בידי שמיים? התשובה היא פשוטה, זה לא דומה. מה שנאמר שהקדוש ברוך הוא לא מעניש על מחשבה, זה אדם שלא עשה מעשה. הוא חשב, היה לו פתאום איזה יצר ללכת לחנות שמוכרת בשר דבר אחר, והוא נכנס, והוא החליט שהוא הולך, הוא יצא מהבית, אבל בדרך הוא פתאום תפס את עצמו. מה אני עושה? חזר אחור. אדם כזה לא יענישו אותו על המחשבה. לעומת זאת, אנחנו מדברים על אדם שלא נעצר בדרך. הוא הגיע עד החנות וביקש מהמוכר בשר דבר אחר, והמוכר בטעות הביא לו בשר טלה, בשר כשר. כן, כזה שלומה זה לבן אדם הזה, שאפילו שהוא החליט ללכת לאכול בשר דבר אחר, לא הצליח לו. אז הוא הולך הביתה בססון ובשמחה ומבשל את הבשר ואוכל אותו. האדם הזה לא נעצר בשלב המחשבה. האדם הזה המשיך הלאה גם לעולם המעשה. רק היה לו מזל שעלה בידו בשר טלה. מחשבה כזאת שגם גררה אחרי המעשה, רק שהוא לא נעצר. בקיצור, הוא מבחינתו אכל בשר חזיר. בסופו של דבר התברר שלא. אבל הוא מבחינתו הלך עם זה עד הסוף, הלכת עם זה עד הסוף, צריך סליחה וכפרה. לא מלכות, אי אפשר להלכות אותך, לא אכלת בשר חזיר, אבל סליחה וכפרה הוא צריך. טוב, כן. אפשר להגיד גם שיוסף על זה נעשה משהו טוב, פה זה לא משהו טוב. זה אחד התירוצים. זה אחד התירוצים שאדם שעלה בידו בשר טלה, אז בעצם הוא עלה בידו, במקום לעבור עבירה, עלה בידו דבר הרשות. יוסף אומר לאחים, שבמקום שאתם רציתם לעשות עבירה, ובסופו של דבר לא יצא מזה עבירה, יצא מזה דבר מצוין, לא דבר הרשות, סתם אכילת בשר טלה, יצא מזה למען עסוק היום הזה להחיות עם רב. זה ההבדל בין המקרה של יוסף למי ש... הכוונה שלהם הייתה רע. הכוונה הייתה רע, אז יש מקום לחלק לומר. אם הכוונה רע והמעשה הוא מעשה ניטרלי, לא רע ולא טוב, צריך סליחה וכפרה. אבל אם הכוונה היא רע והמעשה הוא מעשה... טוב, לא רק ניטרלי, אלא מעשה של מצווה, אז אפילו סליחה וכפרה לא צריך. מה המעשה טוב שם? מעשה טוב, פה? לא, אבל בסופו של דבר מה יצא מזה? להחיות עם רב. כי אם אין שם מעשה. בסדר, בסדר, אז יצא, בסופו של דבר הם גלגלו מצווה. גלגלו הצלה לבית ישראל. אז זה נכון. אבל הבעיה, זה אחד התירוצים שנאמרו, אבל הבעיה היא שזה לא מסתדר בלשון של האור החיים. מה האור החיים אומר? והרי זה דומה למי שהתכוון להשקות את חברו כוס מוות, ועלה בידו כוס יין. אולי דווקא יין. אז מה אתה אומר? יין של קידוש. יין, מדובר פה ביין של מצווה. בסדר, זה דוחק. בפרשה זה מסתדר, אבל בדוגמה של האור החיים, זו בעיה. זה פעם אני דרשתי בליל שבת באיזה בית כנסת, ואמרתי את הקושייה ואת התירוץ הזה, ואז אחד מהקהל אמר לי את ה... זה לא מסתדר בלשון של אור החיים. ונעלמתי דומיה. אולי לי מה לענות. לא אמרתי, אין כאילו. שמה, יאללה. כן. כן, נכון, צודק. אני רוצה להאמין משהו. המחשבה, כשאני הולך לכל דבר אחר, אני לא יודע מה שאני יודע. אם נעצרת בשלב המחשבה ולא עברת ולא... אני לא הלכת לשלב המעשה. אז לא תענש על זה. על זה הקדוש ברוך הוא, זה הגמרא אומרת שמחשבה... לא כל סוג של מחשבה. לא, יש מחשבות של עבירות, עירורי עבירה, קשים מעבירה וענייני של עריות. שם זה משהו שונה. לא תטורו אחרי לבבכם. וזה המחשבה. של גזל גם, מחשבה של גזל. מחשבה של גזל, לא. עבודה זרה. עבודה זרה, בסדר, יש עבירות שהן... לא, אבל
שהם בלב, כן? טוב, על כל פנים זה, כל זה כלפי הקשר לפרשת השבוע. אנחנו בשיעור אין שליח לדבר עבירה. והשיעור הזה תחילתו בגמרות. כידוע, התחדשה בתורה פרשת שליחות. פרשת שליחות זה אומר ששלוחו של אדם כמותו. כשאדם יכול למנות שליח שיקיים עבורו את המצוות, וזה נחשב שהוא קיים את המצווה. שיפעל עבורו פעולות בענייני מקח וממכר, או לקדש אישה, או לגרש אישה, האיש מקדש בו ובשלוחו. אז התחדשה פרשת שליחות, שאדם יכול על ידי שליחות, הוא יכול למנות, והשליחות לא צריכה קניין, בדיבור. זאת אומרת, אפשר גם בהודעת אס-אמס, בטלפון, אפשר למנות שליח. לכן, מעיקר ההלכה, כשאדם רוצה למכור את החמץ בערב פסח, לפני פסח, וכשהוא מגיע אל הרב למכור את החמץ, הוא לא באמת מגיע אל הרב למכור את החמץ, הוא מגיע אל הרב למנות אותו שליח שהרב ימכור את החמץ בערב פסח. אז מכירת החמץ נעשות בשני שלבים. השלב הראשון, כל אחד מאיתנו מגיע אל הרב למנות אותו שליח, חותם על שטר הרשאה. בשלב השני, בערב פסח, הרב פוגש את הגוי, ואומר לו, אתה רואה את כל הערימה הזאת, זה כל זה אנשים שמינו אותי שליח למכור לך את החמץ שלהם, כולל את החמץ של הרב, הוא לא צריך למנות את עצמו שליח, הוא בעצמו נמצא שם, ואני עכשיו מבצע איתך את המחירים, עושים את כל הקניינים כדי שהחמץ יעבור לרשותו של הגוי. אז כיוון שכל מה שאנחנו עושים עם הרב זה רק למנות אותו שליח, אז אם כן, יש הרבה ארגונים דתיים שמציעים היום מכירת חמץ דרך האינטרנט. מה זה אומר מכירת חמץ דרך האינטרנט? שאתה נכנס לאתר של ישיבה כזאת, של עמותה כזו או אחרת, של חב"ד, לא משנה. באתר, שם באתר, במקרה הזה באתרא קדישא, אתה חותם, כאילו אתה כותב שם הודעה שאתה ממנה אותם כשליח שלך למכור לך את החמץ, וזה מספיק. כי למנות שליח לא צריך לעשות קניין, למרות שהרב, כשאנחנו מגיעים אל הרב, הרב כן מקפיד, אבל זה לרב חדמילתא. עיקר ההלכה לא צריך קניין, באמירה באלמה, בהודעת אס-אמס, בשלוח מכתב, בטלפון, אפשר למנות שליח. אני בכל זאת סבור שלא כדאי להשתמש במכירת חמץ דרך האינטרנט, אלא למי שבלי זה הוא לא היה עושה את הטרחה והולך אל הרב. כלומר, יש אנשים שהם אנשים רחוקים, שהם לא, ואז בסדר, זה הצלה בשבילם. אבל ציבור, אנשי שלומנו, ראוי שילך אל הרב באופן פיזי וימלא טופס כמו שצריך. יש בזה כמה מעלות, מכיוון שאנחנו, יש לנו זמן עד פסח. הם עוברים על ההלכה? לא עוברים על ההלכה. אי אפשר להגיד שעוברים על ההלכה. אבל יש בזה כמה מעלות שהולכים אל הרב וממלאים את הטופס כמו שצריך, יש בזה כמה מעלות, אז כדאי לא, מי שיש לו יכולת ובכל מקרה פוגש את הרב במנחה לערבית, בבית הכנסת, יש לו את היכולת ללכת באופן פיזי, כדאי, עדיף. אבל אי אפשר להגיד שזה לא תופס. אז התחדשה פרשת שליחות בתורה לענייני ממון, לענייני מקח וממכר, לענייני מצוות. ידוע, כולנו מכירים את התוספות ריד המפורסם, שיש מצוות שאנחנו לא יכולים למנות שליח, מצוות שבגופו של האדם, כמו הנחת תפילין. לא יכול לבקש ממישהו למנות אותו שליח שיניח תפילין בעבורי, שישב בסוכה במקומי. מספרים פעם על איזה יהודי אחד עשיר, שאחד משבעת קרוביו נפטר. אז הוא היה צריך לשבת שבעה. אחד מהאיסורים של האבל בשבעה זה לא לעשות מלאכה. אז הוא לא יכול שבעה ימים של עסקים להפסיד לשבת בדד, הוא יש לו עסקים, יש לו סחורות, יש לו זה, אז הוא מינה שליח מישהו אחר שישב שבעה במקומו. אז הוא בא לספר את זה לרב, אז הרב אומר לו, מעניין מאוד, אז מה אתה שואל עכשיו? לא, השאלה שלי, אני צריך ללכת לנחם אותו. זה מה שאני שואל.
האם אני צריך ללכת לנחם אותו? כן. אז יש דברים שאי אפשר למנות שליח. מצווה של לשבת שבעה, ומצוות שבגופו של האדם לא שייך למנות שליח. אבל מצוות... כן, גם לצום. מצוות שהן הפעלת חלות, לקדש, אפשר לעשות חתונה, לפחות את השלב של הקידושין, אפשר לעשות, בלי שהחתן נמצא אצלנו ובלי שהכלה נמצאת. אם מינתה שליח לקבלת הקידושין, הוא ממנה שליח לתת את כסף הקידושין, והם נפגשים באמצע הדרך, השליח והשליח, והוא נותן לו, ובכך היא מקודשת והוא מקדש אותה. שלוחו של אדם כמותו, התחדשה פרשת שליחות. אבל אומרת הגמרא שאין שליח לדבר עבירה. כתוב בפירוש שהשולח את הבערה, אדם שמבקש מיהודי אחר, קח את הלפיד הזה ולך תשרוף את השדה של פלוני, שאני רוצה להתנקם בו, לך תשרוף את השדה שלו. אז השולח את הבערה ביד פיקח, פיקח חייב. כלומר, השליח יהיה חייב על השריפה הזאת, הוא יתחייב בנזק הממוני הזה, ולא המשלח. למה? למה זה לא נחשב שהמשלח הוא זה ששרף, שהרי שלוחו של אדם כמותו? אומרת הגמרא בקידוש עם דף מבית עמוד ב', כי אין שליח לדבר עבירה. ולמה? דאמרינן דברי הרב ודברי התלמיד, דברי מי שומעים. כלומר, אין שליחות לדבר עבירה. נכון שיש פרשת שליחות ושלוחו של אדם כמותו, אבל לדבר עבירה לא. צריך לדעת ששמאי הזקן, כך אומרת הגמרא שם המשך הסוגיה בקידושין, שמאי הזקן חולק וסובר שיש שליח לדבר עבירה. ככה שיטת שמאי הזקן, וההלכה לא כמותו. אבל העניין שאם הוא מקבל כסף, לא, בזה לא נאמר. גם אם הוא שילם לשליח כסף, לא אומרים במקרה הזה יד פועל כי יד בעל הבית. לגבי גוי, שאין שליחות לגוי, אם אתה לוקח את הגוי כפועל, אז ייתכן שזה נחשב שיד פועל כיד בעל הבית. ככה כותב המחנה אפרים לגבי קיום מצוות ועשית מעקה לגגיך. אנחנו מצווים במצווה הזאת ועשית מעקה לגגיך. אדם שבונה בית בדרך כלל הוא לא עושה את המעקה בעצמו. הפועל, פועל הבניין שהוא בדרך כלל לא יהודי, הוא זה שבונה את המעקה. אז איך אתה מפסיד את את המצווה הזאת? התשובה היא שהוא מקיים את המצווה בערבוכה. אין שליחות לגוי. גוי הוא לא בתוך פרשת שליחות, שהרי נאמר, כן תרימו גם אתם, מה אתם בני ברית, אף שלוחכם בני ברית. אז אין שליחות לגוי. אז אם כן, התשובה היא שפועל שמקבל שכר, אז יד פועל כיד בעל הבית, זה דרך נוספת, עוקפת פרשת שליחות. אבל לגבי שליחות לדבר עבירה, כותבים מהפוסקים שלא יועיל שאתה משלם לו שכר. לא יועיל. אז זה כן, כן לגבי, זה יועיל לגבי זה שאתה תתחייב בעונש גדול מן השמיים. כלומר, המשלח הזה הוא לא הגרויס הצדי, כן? כן, המשלח ששלח את הפיקח ללכת לשרוף את השדה של חברו, כל מה שאמרנו אין שליחות לדבר עבירה, הכוונה היא שבית דין של מטה, לא יכול לחייב אותו דיני ממונות. במקמה שמובן שארבע דברים, ארבע דברים, וזה שחייב בדיני שמיים, אבל בכל זאת הוא חייב בדיני שמיים. ואם הוא שכר אותו, הוא לא חייב בדין הזוטה, הוא חייב בדין הרבה, דין גדול. זה ככה כותב השח בסימן למדבט בשלוחן ארוך חושם משפט. אבל לגבי המושג של שליחות בדין... בבית דין של מטה, הוא עדיין, גם אם הוא שכר אותו, הוא לא יתחייב. אז אם כן, אז שמאי הזקן סבור שיש שליחות לדבר עבירה. אומרת הגמרא, גם לדעת שמאי הזקן, שיש שליחות לדבר עבירה, זה לא יש עבירות שגם הוא מודה שאי אפשר לעבור אותם על ידי שליח. כלומר, גם אם נאמר שיש שליח לדבר עבירה, מודה שמאי הזקן שזה רק בעבירות מסוימות. כמו שאמרנו שבמצוות יש פרשת שליחות, אבל זה דווקא במצוות כמו קידושין, גירושין, הפרשת תרומות ומעשרות, הפרשת חלה,
ומצוות אחרות, אבל מצוות כמו אכילת כזית מצה, ישיבה בסוכה, הנחת תפילין שבגופו של אדם אי אפשר שליחות, אותו דבר, גם אם נאמר שיש שליחות לדבר עבירה, אומרת הגמרא, לא יכול להיות שאחד שולח את חברו, לפי שמאי הזקן, שיש שליחות לדבר עבירה, אחד שולח את חברו ללכת לאכול נבלות וטרפות, לא יכול להיות שהוא ייהנה מהארוחה הדשנה הזאת השליח, והמשלח יתחייב מלכות. לא יכול להיות. זה העבירות שבגופו של האדם. אז יש, כן, החתם סופר כותב, שגם אם היה שליחות לדבר עבירה, חילול שבת זה עבירה שלא היה אפשר לחייל אותה על ידי שליח. אחד היה מבקש מחברו, אמירה ליהודי, לך, כן, אמירה ליהודי, לך, תדליק את האור בשבת. אז אין שליח לדבר עבירה. יוצא שמי יתחייב? השליח, לא המשלח. לדעת שמאי הזקן שיש שליח לדבר עבירה, אומר החתם סופר, אפילו אחי השליח חייב ולא המשלח, כי מנוחת השבת כתוב בתורה, למען ינוח. אז וסוף סוף גופו של האדם המשלח, סוף, בסופו של דבר לא עשה פעולה. גופו נח, כלומר זה עבירה שבגופו של האדם. לא, כמו שלא יכול להיות שאחד יאכל חלב והשני יהיה חייב מלכות, לא יכול להיות שאחד יעשה את המלאכה הפיזית, והשני יתחייב בסקילה משום חילול שבת. אז בכל פנים, אבל אנחנו לא הולכים לפי שמאי הזקן. אנחנו פוסקים שאין שליח לדבר עבירה, בגלל הסברה של דברי הרב, דברי התלמיד, דברי מי שואים. אין לך גרמה כאילו? מה, בשבת? לא, בלעדות ששלח מישהו אחר. לגבי שבת? כל דבר. זה כמו גרמה, כן. זה חיה בדיני שמיים. זה דין הזוטה, זה גרמה, גרמה זה דין דיני שמיים רבה, זה דין הזוטה. אנחנו, זה מה, טוב. מי יהיה מוכן להיות שליח לדבר עבירה? או, עכשיו השאלה היא רבותיי, עכשיו השאלה היא מהי עומק הסברה של דברי הרב, דברי התלמיד, דברי מי שומעים. מה הפשט בסברה הזאת? יש בזה מחלוקת ראשונים ואחרונים. יש לנו את הריטב"א מצד אחד, ביחד עם הרב עקיבא איגר והש"ך, זה סיעה, קואליציה, זה סיעה אחת, ונגדם יש לנו את ההגאות מימוניות, התוספות והסמה. מחלוקת ראשונים ואחרונים. נתחיל עם ההבנה הפשוטה. זה ההבנת הסמה, וככה מבוכח גם התוספות בכמה מקומות. מה ההבנה הפשוטה? ההבנה הפשוטה היא, ככה מסביר הסמה. מה זה דברי הרב, דברי התלמיד, דברי משועימים? אומר המשלח לשליח, אני אמרתי לך, לך תשרוף את השדה של פלוני. אבל אני לא העליתי על דעתי שאתה תקשיב לי. למה? כי אני התלמיד אומר לך לעשות. והרב מה אומר לך? לא לעשות, כן? אז אני לא העליתי על דעתי שאתה תשמע לי. אז אני לא באמת התכוונתי למנות אותך שליח. אבל אם יש איזשהו אסמך, כשאתה תקושר, אנחנו מיד נראה לך, מיד, בסדר, בסדר, נכון. אם זו טענה, אם זה הסברה, אז אפשר באמת לומר שבמקרים מסוימים יש שליחות לדבר עבירה, מיד נראה את זה. שנייה. אתה עדיין יכול להגיד שהוא משתה בו, הוא סתם רוצה לראות, לנסות אותו. שנייה, שנייה, לפני שנכנס לו דוגמאות. אז זה עומק הסברה שהמשלח אומר לשליח, לא האמנתי שאתה תקשיב לי ולא התכוונתי באמת למנות אותך שליח, ואם הוא לא התכוון באמת למנות אותו שליח, אז אין שליחות. אם אין שליחות, אז אם אלה יש נתק בין המשלח לבין העבירה, ומי זה שעשה את העבירה? השליח, והוא התחייב. זה דעת הסמה, ככה מסביר התוספות. מה? לא רציני? למה? אני אמרתי לך, אבל לא התכוונתי. כי הוא, בגלל, בדרך כלל אדם, קודם כל לפעמים... קודם כל, השליח, איך הוא יודע, בוחר כליות בלב, הוא יודע... השליח לא היה צריך לשמוע, הוא שומע, מה שאני אומר לו. אבל מה, למה הקשבת לי? לא היית צריך להקשיב לי, מה? אם הייתי אומר לך לקפוץ מהגג, היית קופץ מהגג? אם הוא שותה, זה תופס אותך. אם הוא שותה, אז יש מקום להגיד ש... לא, כי בקפיצה מהזה אני ניזוק. אבל בזה שהוא אומר לי לשרוף את השרים, מה אכפת? זה גם הוא ניזוק. מה? טוב, זה דעת הסמה. הסמה זה ראשי תיבות, ספר מאירת עיניים.
חיבר אותו רבי יהושע וולק. עכשיו, לעומת זאת רב קיבה איגר בספר דרוש וחידוש של רב קיבה איגר, ובריט וגחה גם מבוארים אומרים לא. אם אומרים הרי הגמרא אומרת, צריך להתחיל עם הגמרא קודם, הגמרא אומרת שמאיפה אנחנו לומדים שיש פרשת שליחות? אז הגמרא אומרת לומדים את זה מתרומה, כתוב כן תרימו גם אתם. לומדים את זה משחיטת הפסח, כתוב ושחטו אותו כל הדת בני ישראל בין הארבעים, וכי כולם יכולים לשחוט, אלא השלוחו של אדם כמותו. אז אומרת הגמרא, ואז זה פה שני כתובים הבאים כאחד, לא מלמדים, שלושה כתובים, יש שם סוגיה שלמה מסכת קידושים. אז באה הגמרא ואומרת, תדע לך, שכשאתה רוצה ללמוד בבמה הצד, בבמה רצינו, מתרומה, ופסח, ועוד מקום, ושלושה כתובים כן מלמדים וכולי, זה רק דומיה של אותם לימודים שמלמדים, אז גם אנחנו למדים. אבל תרומה זה מצווה, שחיטת פסח זה מצווה, בעבירה זה לא דומה לתרומה. למה? ולמה זה לא דומה? אומרת אמירה, בגלל שדברי הרב, דברי התמיד, דברי מי שומעים. ממילא, מכיוון שזה לא דומה, לא התחדשה פרשת שליחות בדבר עבירה. זה דבר שהוא לא מצווה בדבר עבירה? יש פרשת שליחות. כי קודם כל, הגמרא שם מביאה עוד דוגמאות, לא רק של מצוות. אין לי פה את כל הגמרא לפניי. בסדר, יש מקום לשאול, בסדר, יש מקום לשאול, אבל כל פנים, לענייננו, כלפי עבירה, הפשט הוא שהגמרא משתמשת בסברה הזאת לפרוך את הלימוד ולומר, שלגבי עבירה לא התחדשה בכלל פרשת שליחות, הרי פרשת שליחות היא פרשה מחודשת. שאדם יכול לפעול על ידי מישהו אחר, חלות של קידושין, של גירושין, אז פרשת שליחות היא פרשה מחודשת, אבל זה כפוף למלמדים. אבל דבר שלא דומה למלמדים, לגביו, זאת אומרת, יוצא לפי זה שאין שליחות בעבירה. זה השורה התחתונה שלנו. הסברה של דברי הרב, דברי התלמיד, זה רק בשביל להסביר לנו למה זה לא דומה. עבירה לתרומה. אבל בסופו של דבר, בגלל שזה לא דומה, אין לך מקור לחדש פרשת שליחות בעבירה. אומרים הפוסקים, מה הנפקמינה בין ההבנות הללו? הנפקמינה היא ככה, הרמה פוסק להלכה, שאם השליח הוא לא בר חיובה בעבירה הזאת, וכאי גוונה יש שליחות לדבר עבירה. מה זאת אומרת? למשל, כהן שמצווה שליח, צא וקדש לי גרושה. והוא ישראל. אז דברי הרב, דברי התלמיד, דברי משומעים, מה, אני, לי מותר לקדש גרושה. אני לא עושה שום פעולה של איסור. בשלמה בפיקח שהולך ושורף, שזה מה יש איסור להזיק. שואלים את זה. שואלים את זה, אז אומרים ש... אז לא. אז יש מהראשונים שמבינים, שצריך לומר שבאופן גם שזה לא לפני עיוור. באופן שהכהן יכל לקדש את הגרושה בעצמו. אז זה לא תרי עברי דנערה, ומילא גם אין לפני עיוור. יש אומרים שמצד לפני עיוור, זה לא ייחשב לו דברי הרב, דברי התלמיד. זאת אומרת, אנחנו מתעלמים על לפני עיוור. יש בזה באמת מחלוקת בראשונים. כל פנים הכהן יכול לקדש את הגרושה בעצמו. ומכיוון שהוא יכול לקדש את הגרושה בעצמו, אז זה חד עברה דנערה. אז אין פה לפני עיוור, יש פה אולי מסייע דרבון, בסדר? ממילא, למאן דאמר דברי הרב, דברי התלמיד, דברי משומעים, שזה הסברה, שהסברה הזאת היא זה שבעצם אומרת שאין שליחות לדבר עבירה, במקרה הזה, השליחות תתקיים, כי אתה לא יכול, המשלח לא יכול לבוא ולומר לשליח, לא האמנתי שאתה תעשה עבירה, כי דברי הרב, דברי התלמיד, אומר לה, בשבילי זה לא עבירה, לי מותר לקדש גרושה. ממילא, בקאי גוונה, הקידושין יחולו, והכהן הזה ילכה על כך שהוא עבר עליו בתורה שראשי תבותיו זה אזולאי. כן? אזולאי זה משפחת כהנים, אישה, זונה וחללה לא ייקחו. ראשי תבות אזולאי. אז האמת היא פה זה גרושה. בסדר. זה לגבי כהן גדול. טוב,
אז אם כן, ככה כתוב כאן. זה, למען דאמר שלא התחדשה פרשת שליחות לדבר עבירה, זה מייסי אבירה שהכהן הזה מקדש את הגרושה. זה עבירה. לא התחדשה פרשת שליחות בקאי גבנה. אז ממילא, זה תהיה הנפקמינה. מה קורה שהשליח הוא לא בר חיובה? גם אם זה סברה שלי שאני מעטל לך משהו כזה, אז הוא יכול להגיד, אני לא חשבתי אני אמר שהשליח כזה לא נדעת. אני לא חשבתי, מבחינת השליח אני עושה עבירה. אני חשבתי שאתה לא תעשה את זה. שאתה לא תעשה את זה, אבל ברגע, הכל תלוי כבר בידיים של השליח. ברגע שהשליח יקדש את הגרושה, זה נחשב שהכהן עבר את העבירה, אם יש פרשת שליחות. יפה, אז אני אומר, זה נפלא כבר נגול, זה שאלה, זאת אומרת, האמת היא שמה שאתה אמרת מקודם, בוא נאמר, אם השליח הוא בר חיובה, אבל הוא מומר, ברור לך שהאדם הזה לא מקשיב לדברי הרב. זה מומר שמוחזק לעשות עבירות. אתה עושה במקום אחר במסכת קידוש, ראינו ש... שמה? משהו אחר, על מנת שאני צדיק, זאת אומרת, ראינו שבן אדם תמיד יש לו חשש. חשש, בסדר, זה לחשוש, היא מקודשת. אבל אתה לא, המשלח לא יכול לבוא ולומר במצב כזה, לא חשבתי שהמומר הזה ילך ויקדש עבורי אישה שהיא פסולה, בלי קשר לבר חיובה, גם אם המומר הזה הוא כהן, כן? כהן שאמר לכהן מומר, צא וקדש לגרושה. הרי הבן אדם הזה עובר על כל האיסורים שבתורה. הוא... זה מותר לו? ודאי שלא מותר לו. אבל בקאי גבנה, אם זה סברה שהמשלח מתנצל ואומר, אתה עכשיו רוצה להלקוט אותי כבנית... אה, לא חושב, דברי הרב, דברי אתם ודברי משומעים. אבל אם יש לך עסק, את מי מינית השליח? אחד שמוחזק לעשות, הרימו פוסק בהלכות, בחוש המשפט, הרימו פוסק להלכה, מי ששלח שליח למסור, מה זה למסור? להיות מויסר, למסור שם של יהודי למלכות, אם השליח הוחזק לעשות, חייב המשלחו, ואין לומר אין שליח לדבר עבירה, הועיל והוחזק בכך, פוסק הרימו. אז הרימו הולך עם הפירוש של עצמה, הרימו הולך, השח חולק, השח בעצם אומר אין שליח לדבר עבירה, זה כלל ברזל חתום בסלע. כי לא התחדשה פרשת שליחות בדבר עבירה. ולכן כל זמן שאנחנו מדסקים פה בעבירות, שולח אותו למסור אותו למלכות, שולח אותו לשרוף, שולח אותו לקדש פסולת חיתון, לא תתחדש פרשת שליחות. נפקמינה מזה, כן, בוודאי, רבי יותר. למה הכהן לא יכול למנות כהן אחר? לקדש בשמו כן. גרושה. כי אין שליח לדבר עבירה. ובקאי גם כולם יחתמו על זה. אבל לא, אני שואל למה, לא, אני יכול למנות כהן. אני שואל שאין אפשרות אם זה כהן לישראל, כי אני בשבילו זה כלום. או, בדיוק. מה המשמעות של זה? מי זה מעניין שיחתמו הוא מעביר את ה... רק פנים אני כהן, אבל אני לא מקדש אותה בשבילי. לא. אני מקדש, אני מכריז. נכון. את מקודשת להוא. התוספות שואלים את זה. הרי הכהן שמקדש עבור הכהן המשלח לא עובר על שום איסור. נכון. אומרים התוספות, אבל כיוון שאם הוא היה רוצה לקדש אותה לעצמו, הוא היה אסור לו, אז הוא נקרא בר חיובה במצווה הזאת. הוא היה בר חיובה. מה שאין כן ישראל, גם אם הוא היה רוצה לקדש אותה לעצמו, הוא לא היה בר חיובה. הוא לא היה מתחייב על כך. אבל כהן שהיה רוצה לקדש את ישראל. כהן שהיה רוצה לקדש את ישראל. או, בדיוק. מותר לו. למה? מה? בגלל שהוא לא עובר על איסור. אבל אילו הוא לא היה עושה את זה. לא משנה, לא. אנחנו צריכים להגדיר פה בר חיובה. בר חיובה הפשט, האם כשהוא היה עושה את זה עבור עצמו, לא, אז אתה, בסדר. הוא עצמו והוא היה לו. אתם מעירים פה הערות יפות ונכונות, אבל ככה הגדרת הדברים. נפקמינה מכל זה, נפקמינה מכל זה רבותיי, גם לא רק באינו בר חיובה, לא רק במומר, גם מה הדין שהשליח שוגג. שהשליח שוגג, מה הכוונה שהשליח שוגג? שהשליח לא מודע שזה עבירה. הוא לא יודע שזה עבירה. הוא אומר לו, לך תשרוף את השדה שלי. לא, המשלח אומר לשליח, לך תשרוף את השדה שלי. למה אנחנו עכשיו רוצים להשחית את היבול? כדי לזרוע פה תבואה חדשה. אז הוא הולך, הוא לא יודע.
אז אם זה מצד סברה, הוא לא יודע שהשדה הזאת... כן. אז המשלח התנצל, לא האמנתי שהוא ישמע לי. מה זאת אומרת לא האמנת שהוא ישמע לך? שלחת אותו ולס... מפה, שימו לב לאיפה הדברים מגיעים. היתר המכירה בשנת השמיטה. אנחנו לא נמצאים קרוב בשנת השמיטה, לא מאחוריה ולא מלפניה. באמצע. אבל היתר המכירה לשנת השמיטה כידוע, החזון איש היה מגדולי המתנגדים. מגדולי המתנגדים להיתר המכירה בשנת השמיטה. מה כותב, אז יש לו, היה לו הרבה סברות, חילול השם, שנת הזה. אבל מה הוא כותב בספר שלו החזון איש? למה המכירה לא חלה? הרי לכאורה יש מקום לבוא ולומר, בסדר, אתה יודע מה? הרי החזון איש טוען שתי טענות. טענה ראשונה הוא טוען, אסור למכור קרקעות לגוי בארץ ישראל. זה נקרא לא תכונן. אז המתירים מצאו כל מיני ספרות להתיר, כי זה מכירה זמנית ופה ושם, כל מיני. אבל החזון איש לא התחשב, זה לא תכונן, זה ההתנגדות שלו. עכשיו בא החזון איש ואומר, אז יבוא, באו וטענו לו, אתה יודע מה? בסדר, לא תכונן, בסדר. אבל... בסופו של דבר יש פה אנשים שמכרו את השדות, והרבנות הראשית מכרה את השדות, אתה אוחז שעברו הלא תכונם? לא עברו הלא תכונם. אבל זה שזה לא תכונם, זה לא מפקיע את המחירה. בסופו של דבר המחירה חלה, ובמילה זה לא, זה פירות של גוי. בארץ ישראל, לפי דעת הבית יוסף, יש בזה להפקיע מקדושת שביעית. ומותר בקרקע הזאת לעשות מלאכה על ידי גוי וכו'. זה מה שטענו לחזון איש, אמר החזון איש, אבל אמר החזון איש לא. איך אנחנו עושים את המכירה? אמר החזון איש, הרי כמו מכירת חמץ, בשני שלבים. נציגי הרבנות הולכים לכל בעלים של חלקה, של מטה, של שדה, של פרדס, תמחקו את המיותר, ובאים אליהם ומחתימים אותם על... שטר הרשאה למכירת הקרקע עבור השנה השביעית. וערב השנה השביעית, הרבנים הראשיים נפגשים עם הגוי שקונה את כל הקרקע, את כל הקרקעות החקלאיות שמצטרפות להיתר המכירה. אז מה החזון איש יוצא שזה, שכל בעלי החקלאות, כל בעלי המטעים, מינו שליח למכור לגוי, שזה בעצם מינו אותם לעשות עבירה. אין שליח לדבר עבירה. אם אין שליח לדבר עבירה, השליחות לא חלה. אם השליחות לא חלה, אז מי שמחר, הרבנים הראשיים, הם לא בעלי הקרקעות. מי שלא בעל הקרקע לא יכול למכור קרקע שהיא לא שלו. ממילא, המחירה לא חלה. אם המחירה לא חלה, אז אין פה שום אתר. זה מה שהחזון איש כותב. ככה, אה? הוא מנהל את השליחות הכללית, האפוטרופוס הכללית, לנהל את כל ענייני הכספים, ולעשות אפוטרופוס הכללית, לנהל את הנכס. ולאו דווקא על שליחות ספציפית? לאו דווקא על זה, אבל השליחות עצמה, היא מינתה אותו כבעלים כללי, ומסתבר שהיא לא תפקע בגלל איזשהו... אתה אומר, מינו אותו באופן כללי, לאו דווקא באופן ספציפי לזה. אז אתה נוגע בנקודה שנוגע בהקצות החושן, מיד תזכיר לי, מיד נגיע לזה, שנייה אחת. אבל קודם לכן, זה הטענה שהחזון השתן. זה היה נכון לפני כמה שמיטות, כי כשהרב זאב וייטמן, מי שחתום לנו על התנובה, הוא היה ממונה מטעם הרבנות הראשית לפני שמיטה או שמיטיים, אפשר להגיד ככה, הוא היה ממונה מטעם הרבנות הראשית, לפני 14 שנה, היה ממונה להיות האחראי על היתר מכירה. אז הוא מסר פה הרצאה, בבית כנסת אריאל, שיעור, אז בזמנו, על היתר מכירה, ואני הייתי שם משתתפי השיעור, והוא אמר שכדי, הוא דיבר על השיפורים שהוא עשה ביתר המכירה. הוא אמר, אחד השיפורים המשמעותיים שעשינו, שינינו את צורת המכירה. במקום שכל החקלאים ימנעו שליח את הרבנות הראשית, אנחנו עושים את זה בצורה שונה. כל החקלאים מוכרים את הקרקע לרבנות הראשית. והרבנות הראשית מוכרת את הקרקעות שלה
לגוי. ואז זה לא שליח, וסרה תלונתו של החזוניש. אבל אם אתה עושים עבירה... אז בסדר. אז אין לשיטתם סוברים שיש מה לסמוך, כיוון שזה רק מכירה זמנית לגוי וכל מיני, ומוכרים לגוי שהוא לא עובד עבודה זרה וכל מיני סניפים וכולי. אז אין לשיטתם סומכים, אבל זה טענות אחרות. החזוניש לא בא בספר וכתב מצד הרמה והחוכא ואטלולא, זה טענות אחרות. זה הרב אלישיב טען. ואם הוא לא עשה בזה, יש סיבה. בקטע הזה ש... לא יודע. הכל פנים, לא, אז אנחנו לא קרובים לשנת השמיטה, לא נתעס במגזר. הכל פנים, מה שנוגע לענייננו, אז אם כן אמר, אם הבעיה זה מצד שליחות, ברגע ששינינו את צורת המכירה, צריך לדעת שגם פעם, גם מכירת חמץ הייתה נהוגה בצורה כזאת. שהיו, למה היום אנחנו אומרים, אני הולך לרב למכור את החמץ? הרי אתה לא הולך לרב למכור את החמץ. אתה הולך לרב למנות אותו שליח. למה אנחנו, למה זה מטבע הלשון, שגרת הלשון שאנחנו משתמשים בה? אנשואב. אה? יגיד לשם אנשואב. קוטפים, בואו. בסדר, אבל בעברית למה אנחנו אומרים אחרת? התשובה היא כי בעבר סדר מכירת החמץ היה שונה. היינו באים לרב למכור לו את החמץ. הרב היה קונה את החמץ של כל העיירה. ואחר כך בערב פסח מוכר לגוי את החמץ שלו, שזה החמץ של כל העיירה. למה אנחנו שינינו את זה? כי מערכת הקניינים בין יהודי ליהודי היא הרבה יותר קלה ממערכת הקניינים בין יהודי לגוי. מי שיודע קצת מכירת חמץ, עושים שם את כל הקניינים האפשריים. כי כמעט ולא מוצאים קניין שהוא מוסכם לפי כל הפוסקים, שזה יכול, אם הגוי היה יכול למשוך את החמץ, אז היה בסדר. גוי קונה במשיכה, אבל זה לא מציאותי. אז מחפשים אגב קרקע, לא ברור שיש לגוי קניין אגב קרקע. מחפשים שטר, לא ברור שיש לו קניין שטר. עושים קניין סיתומתא, תקיעת כף, לא ברור שיש לו. זה אודיטה, לא כולם מסכימים שזה הקניין הזה מועיל לדאורייתא, רק לדרבנן. כסף, גוי לא קונה בכסף. מה? שם גם היה חזקה. שם גם היה חזקה, הוא הלך ו... אני חושב ש... לקנות מגוי, להקנות לגוי. אז מערכת הקניינים בין יהודי ליהודי היא הרבה יותר קלה ופשוטה ממערכת חליפין. יש סודר, אין סודר, זה מחלוקת גדולה. אז בקניין חמץ אנחנו עושים שם איזה 5-6 קניינים. 5-6 קניינים. אני הייתי פעמיים במעמד מכירת החמץ. שטר, ואגב, וחליפים, וזה, וכל עושים, ואודיטה, וסיתומתה, וכל מיני, מה שיתפוס, יתפוס. שיהיה משהו, אבל לכן הרבנים בעצם התחילו לחשוב ולומר, אנחנו קונים את החמץ של כולם בצורה ברורה, ולא ברור שאחר כך אנחנו מוכרים את זה לגוי, אנחנו נתקעים פה עם החמץ של כולם. אז העדיפו לשנות את זה, שאנחנו ממנים את הרב שליח, תמנו אותי שליח ואני אמכור, שהרב לא יהיה הגוי של כולם, במקרה הזה. בספק שזה עובד? מכירת חמץ, לכן באמת היא לא פשוט, כן? לכן לא ממליצים, ממליצים לא למכור חמץ גמור, רק דברים שהם בלאו הכי, לא בא לי ראי, בא לי מצא דאורייתא, חמץ נוקשה, כל מיני דברים, ממליצים, אי אפשר להגיד שזה לא. הם העיקרים הראשונים. מה? וויסקי, בסדר, במקום הפסדנו, כי בסופו של דבר אנחנו עושים הרבה דברים. אז בסדר, אז אפשר לסמוך, אבל מי שאין לו דברים יקרים, אז לא כדאי ש... תמיד אני אומר, תחלקה לצעדיך בתבונה לפני פסח. לא לקנות. לא לקנות. יש לך עכשיו בארון 10 חבילות של פסטה? אז אל בשבועיים עכשיו, בחודש לפני פסח, אתה קונה... הבעיה שפורים יגיע לפני פסח, זה הבעיה. זה מה שלא מסתדר כל... יש כאן מפלטות של ה... מפלטות. טוב. אז אם כן, שרה תלונת החזוניש אמר שם הרב וייטמן, וזה באמת איינפן נחמד לפתור את הבעיה של החזוניש. אבל החזוניש, למה הוא אמר? מה הוא כתב בספר? מצד לא תכונם ואין שליח לדבר עבירה. עכשיו, למה זה נוגע לענייננו? כי אם זה מצד סברה של דברי הרב, דברי אתה מדברי מי שומעים, מי המשלח? המשלח זה בעלי הקרקעות. הם חשבו שהרבנות הראשית, הרבנים הראשיים, לא תעשה את זה? הרי הם סוברים שזה מותר. הם
מבחינת החזון איש הם שוגגים בדבר. הם חושבים שזה מותר, אבל זה לא מותר, כן? כי זה לא תכונם. אבל הם חושבים שזה מותר. אם כן, אין למשלח התנצלות, לא חשבתי שהם ישמעו לי. הרבנים הראשיים, מה? אבל אם זה מצד שלא התחדשה פרשת שליחות בעבירה, אז החזון איש צודק. יוצא שהטענה הזאת של החזון איש תקפה רק לפי הצד השני של הריטב"א, של השח, שלא התחדשה פרשת שליחות בעבירה. מה שאין כלפי סברה, אז הנפקמין עוד זה בשוגג, מומר ולא בר חיובה. נקודה נוספת, דן הנודע ביהודה, מקרה מעניין. יש תשובה מפורסמת, וזה לא רק תשובה אחת, זה כמה וכמה תשובות בנודע ביהודה, על מעשה באחד שגירש את אשתו הראשונה על ידי שליח. באמת היום משתמשים בשליחות בשביל לגרש. אנחנו מדי פעם קוראים בחדשות שעד סוף סוף הצליחו לקבל הסכמה מאיזה בעל אחד שהגן את אשתו במשך שנים רבות, פתאום התרצה לגרש את אשתו, אז עכשיו הוא נמצא בארץ רחוקה והאישה נמצאת פה. אז אם אנחנו נחכה עד שהוא ימצא טיסה ויועיל בטובו להגיע, יכול להיות שכבר ההזדמנות תפוספס. אז הוא ממנה שליח דרך הטלפון, דרך כתב או משהו, ממנה שליח, וככה מנצלים את שעת הכושר לשחרר אותה מכבלי הגינותה, לקבל גט. אז מעשה באחד שגירש את אשתו הראשונה על ידי שליח, ובעל כורחה שתפסו בעלי מלחמות לאישה באמצע הרחוב, והשליח זרק את הגט לחיקה. צעקה האישה ואין מושיע לה, והיא לא נתרצית לקבל, והשליחה את הגט מחיקה. האם הגירושין הללו תפסו או לא תפסו? פעלו או לא פעלו? מה העניין? העניין הוא שיש חרם דרבנו גרשום, שאסור לגרש אישה בעל כוחה. אנחנו בעיקר מכירים את החרם דרבנו גרשום, שאסור לשאת שתי נשים. אבל רבנו גרשום, אותו רבנו גרשום, תיקן עוד תקנה. שלא רק שאסור לגרש, לקדש שתי נשים, אסור לגרש אישה בעל כוחה. מדאורייתא, אישה מתגרשת בעל כוחה. אין אישה מתקדשת אלא לרצונה, אבל אישה מתגרשת בעל כוחה. רבנו גרשום, אחרים חרם, שלא לגרש אישה בעל כוחה. הלך השליח וגירש את האישה בעל כוחה. הוא עבר על איסור. אומר הנודע ביהודה, הוריתי. כיוון שיש כאן עבירה חמורה לעבור על חרם רבנו גרשום מאור הגולה לגרש בעל כורחה, אם כן אין שליח לדבר עבירה, ובטל מעשה השליחות לגמרי, ולא נתגרשה בשליחות הפעל, ואין כאן גירושין והיא אסורה להינשא, והמגרש הוא עדיין בעלה וחייב את כל חיובי הבעל לאשתו, ואסור להתחתן עם אישה אחרת משום חרם רבנו גרשום שלא עשית שתי נשים. זה מה שכותב הנודע ביהודה. ואז הוא נכנס פה, כי יש כאלה שרצו לטעון ולומר, לא, אין שליח לדבר עבירה, זה רק בא לומר לגבי חיוב ועונש. איפה מצאנו בגמרא שאין שליח לדבר עבירה? לגבי השולח את הבערה ביד פיקח. אז אל תחשוב שהמשלח יהיה חייב בחיוב תשלומים מטעם נזקי ממון. לא, הוא פטור. אז אם כן, רצו לומר אותו דבר פה. מי שמגרש אישה בעל כוחה, שולח שליח לגרש אישה בעל כוחה, אז המשלח לא נחשב שהוא עבר על חרם רבנו גרשום. לא יענישו אותו על זה שהוא עבר על חרם רבנו גרשום. אבל זה שהמעשה השליחות פעל את פעולתו, האישה מגורשת. זה לא נחשב שהוא עבר על חרם רבנו גרשום. אומר הנודע ביהודה, לא. אין שליח לדבר עבירה, זה לא רק לגבי עונש וחיוב. זה אומר שאין כאן חלות בכלל, אין כאן פעולה בכלל, אין כאן שליחות והאישה לא התגרשה. ככה אומר הנודע ביהודה, על זה בא קצות החושן, רב שמואל, על זה בא קצות החושן ואומר, זה תלוי. אם המשלח אמר לשליח, קצות החושן בסימן קוף פי בית. אם המשלח אמר לשליח, הוא מינה אותו ספציפית, לך תגרש אותה בעל כורחה. אז עם אלה זה נקרא שהוא מינה אותו לעשות עבירה, ונשליח את דבר עבירה, והנודע ביהודה צודק. אבל אם הוא מינה אותו באופן כללי, לך תגרש את אשתי,
נתן לו גט, לך תגרש אותה. והשליח מיוזמתו גירש אותה בעל כורחה, אבל הוא לא מינה אותו על הדבר הזה. הוא מינה אותו רק על עצם הגירושין. השליח מיוזמתו עשה בעל כורחה. אם כן, אומר הקצות החושן, על זה הוא לא מינה אותו שליח, הוא מינה אותו לגרש. והיא מגורשת. ומי עבר? והוא עבר על איסור, השליח עבר על איסור. הוא ביקש, איך הלשון של הקצות החושן? קודם כל, אני לא יודע אם השליח חייב לדעת אם את הלוחים, הוא אמר ללך תגרש, אז הוא הלך, גירש אותו. ואם הוא לא ידע, זה יותר טוב, בגלל שהוא שוגג, ואז אם אלה אין פה את הסברה של דברי הרב, דברי התמיד, דברי משומעים. אומר הקצות החושן, אני דעתי נראה, שאיך שעושה שליח סתם לגרש, ושיהיה ידו כידו ועשייתו כעשייתו, והשליח נתן להגט בעל כוחה, כאי גם לשפירה וגט. כיוון שיד השליח כיד המשלח בעיקר הגט, ומה שנתן לבעל כוחה ועבר בחרם דבר גרשום, כאילו עשה עבירה מדעתו. כל כאי גם העיקר השליחות לא בטלה. יכול להיות גם שחרם דבר גרשום, לא נאמר השליח, יש פה גם הגיון. כל מה שזה נאמר שהבעל לא יעשה מעשה לגרש את אשתו בעל כוחה. זה הקצות החושן. חרם דבר גרשום זה לטובת האישה לכאורה. אז אם זה לטובת האישה זה לא משנה אם זה בא מצד הבעל, אין אישה מתגרשת בעל כוחה. רבנו גרשום זה לא טען, זה לא קרוא. כן, בסדר. רבנו גרשום זה... טוב, למה הוא ציווה אותנו לא להתחתן עם שתי נשים? יש הרבה סיבות. מה? יש הרבה סיבות. יש כמה סיבות. אחת הסיבות זה משום קטטה. משום קטטה או משום שחוסר פרנסה, עניות, כן. אמר לי פעם איזה יהודי בשיעור, בקושי עם אישה אחת אנחנו מסדרים, אתה... טובה עשה איתנו רבנו גרשום. אמרתי לו שהוא לא צודק. כי אם היה אפשר להתחתן עם שתי נשים, אז היינו מסתדרים. כי היה לנו שוט ביד, כן? מה, אם האישה מספר א' הייתה עושה בעיות, בסדר, אין בעיה, הולך לאישה השנייה. אבל מכיוון שהיא יודעת שיש לה בלעדיות, אז היא... ואז היינו רואים על שליח מעביר סדר. אז זה לא מדויק המשפט שלו. טוב. רב אומר לבן שלו ששניים לפי יד אחד יהיה לכם אותו. הם לא יעשו יד אחת, הם צרות אחת לשני. אם כבר שלוש. ואז אם יש יעשו יד אחת, אז יש עוד אחת. גירושין כנגד? מה? כנגד הוצולה, גירושין. אז אם הבעל בעצמו גירש את האישה בעל כוחה, הגירושין חלים, והוא עבר, לכן הוא דמל גירשון. לא מחורי. כי מה, רבנו גרשום לא יכול לנטרל ולעקר ולסרס הלכה בתורה שאפשר לגרש אישה בעל כוחה. אומר שאסור לעשות את זה. אבל אם עשית את זה, עברת על איסור, אבל הגירושים חלים. מה שאין כן, אם עשית את זה על ידי שליח, מכיוון שזה דבר עבירה, אז אין שליחות לדבר עבירה, אז השליחות לא חלה. אם השליחות לא חלה, חסר פה בעיקר חלות הגירושים. זה ההבדל פה אם זה נעשה על ידי שליח. עבירה מן התורה, אומר רבנו גרשום, אומר הנודע ביהודה, אין צריך לזה שהחרם הוא דאורייתא. חרם זה דאורייתא. גם הוא אבל, גם בעצם יש לברכו, אתה אדם דאורייתא. אדם שמתחתן עם שתי נשים, הוא עובר על איסור דאורייתא לדעת הנודע ביהודה. כי רבנו גרשום חרם זה בעצם שבועה וזה יתחדש, ויש כוח ביד מאור הגולה, טוב, לא. דאורייתא, שבועה, הוא נשבע, הוא עבר על השבועה, עבר על החרם, חרם זה, כן? אז מה זה תריאג? זה לשון הרשב"א. מה? בסדר, זה היה לפני, מה? לפני מתן תורה, לפני פה, לפני שם. אבל הוא יצא עוד עבירה דאורייתא? לא, זה שבועה, זה לעבור על השבועה. שמחשבים את החתן שבועה חמורה שלא יישא איש על אישה לאשתו. אז הוא בכל זאת מתחתן עם שתי נשים. על מה הוא עובר? על איסור שבועה. שבועה דאורייתא. ואחר מדבר לו גרשום, זה שבועה, בגדר שבועה. שהוא יחרים עלינו. אני רק אסיים את השיעור. אני משביע את זה בתיאור השביעים. לא, רבנו גרשום בחרם שהוא תיקן, הוא יצר עלינו שבועה. אפילו שאנחנו לא אומרים אותה. אפילו שאנחנו לא אמרנו אותה. השנזית זה לא כתוב. הפוך. מה, חרם מדבר גרשום? בכתובה זה לא כתוב, כי לנו יש את החרם, אז אנחנו לא צריכים את זה. אצל הספרדים זה כתוב, כי החרם לא התפשט בארצות ספרד. אני רק אסיים את השיעור, דנו הפוסקים, המשנה למלך דן, האם דן המשנה למלך, האם באיסור דרבונון,
יש שליח לדבר עבירה או אין שליח לדבר עבירה? למה? כי מדאורייתא זה לא עבירה. אם מדאורייתא לא... זה לא... תלוי בשני הצדדים, יפה מאוד. המשנה למלך לא אומר את זה. אבל ככה לכאורה צריך להגיד, למה? אם זה מצד סבורה של דברי הרב, דברי התמיד, דברי משומעים, הרי הקדוש ברוך הוא אמר שאנחנו צריכים לשמוע דברי חכמים. ואפשר לומר גם דברי התלמיד ודברי הרב, לא הרב הקדוש ברוך הוא, רב רבונו, גם כן, לא היית צריך לשמוע לי. אבל אם הפשט הוא שלא התחדשה פרשת שליחות בתורה לגבי אבירה, זה לא אבירה מהתורה, זה אבירה רק מדרבונו. זאת אומרת, מהתורה יש לזה שליחות. ואז נכנסנו לשאלה המפורסמת, האם יש כוח ביד חכומים להפקיע דבר מן התורה? אדם שתקע בשופר בראש השנה שחל בשבת. האם זה נחשב שהוא עבר על איסור דרבנן וקיים את המצווה מהתורה? או שנחשב שהוא לא קיים את המצווה מהתורה בכלל? האם יש כוח לחכמים להיכנס למצוות של דאורייתא? לבטל. ולבטל אותה. לא, אבל כל אחד שעבר דרבנן עובר לא תסור לו. בכל מקרה. אז אם ככה, אז למה הספקה דרבנן לכולה? תגיד ספקה דאורייתא לחומרה. לא, בדיוק כמו שאמרו לך. נכון, קבוע, אבל עדיין. אז יש ככה, זה דאורייתא, זה מגיע לדאורייתא. טוב, זו שאלה מפורסמת שהרמב"ן שואל, אז למה לא תמנה את זה בכל ה... טוב. כל פנים, זה... אז יש, יצאנו, נמצאנו למדים, שבפרשה הזאת, בשני הצדדים, יש ארבע נפקמינות. כשהשליח לא בר חיובה, כשהשליח שוגג, כשהשליח מומר, ובאיסור דרבונון, ארבע נפקמינות בין עומק הסברה, האם זה סברה, או בעצם סוג של גזירת הכתוב, מחלוקת ראשונים ואחרונים, ונפקמין הרבתי לכמה וכמה מקרים. האם יש לנו פה שישה אנשים שלא התפעלו ערבית? ארבעה, יש עוד שניים, חמישה, יש עוד...